שלום יוטיוב, היום אני אראה לכם את המפה החדשה שלנו של מיינקראפט. המפה יש בה את אבטר, העגלה של קורה, ויש שם את בסנסה וכל הדברים שיהיו בעגלה של קורה. אני אעלה גם קישורים של האתר שלנו. יש לנו הרבה מפות, פשוט בסקרץ' בצד תרשמו, בחיפוש בצד תרשמו אבטר באנגלית AVATAR וזה ימצא לכם את המפה. ועכשיו אני אתחיל לשחק, ואני קראתי לה The Legend of Korra או אבטר, ואני אתחיל לשחק. שאנשים היו לא מי יודע מה עשירים, והמפעל שמזהים להם פה את כל המקום. אני קטר וסוקה הציבו פה את האנשים והם יקרו פה את המקום כולם. אז זהו בגדול כל הקוטב הצפוני, וכאן רשום ווטר שזה מים בלי. ועכשיו אני אכנס כדי להראות לכם משהו, ואם שימו לב בכל מקום אני מסמן. וכאן הבת שלה כנראה לקריב את עצמה למען הדג, שהוא בעצם רוח לבנה וצאו ניסה לחסל אותו. וזהו בקיצור, ומכאן אפשר לצאת, רק כל מי שיקרא איתי מאוד.
רגע. וכאן זה כל הבתים האלה של השלטון. וכאן זה מה שבניתי, זה שער לעולם הרוחות. וכאן זה שער לעולם הרוחות הרע. זה וטו, וזה רבה. וכאן זה שדה הקרב, וכאן זה 4 האלמנטים, אדמה, אש, מים ואוויר. אחי אני אוהב בשבט המים והמגדלים האלה, כי אני אוהב להיות שם ולראות עם הסנואובולס, הכדורי שלי. וזה דווקא מקום נחמד לסרבר, אז כל הילדים שרוצים לשחק בסרבר. ועכשיו אני אקח אתכם לרפבליק סיטי. וזה מקום יפה דווקא, אבל אני הכי לא אהבתי פה את מקדש האש. שבמקדש האש הדברים הכי לא... הדברים שם לא מושפעים. לפי דעתי, אם אתם חושבים שזה מושפע. והוא ליד רפבליק סיטי, ויש שם עוד דברים כמה בדרך, אני אסביר כמה דברים על פרקים. והנה כאן זה בגדול כאן רפבליק סיטי, וכאן האולימפיקי שף, וכזה נחמד קטן. והנה אבטרנג הפסל שלו, וכאן המקדש האוויר של תנזה במקום כפור חיה. וכאן זה גם לא כל כך מושקע, סתם שלמות. אבל אני וחברים שלי משחקים בסרבר ואנחנו בונים דברים עם פלאגינים, ולא בונים דברים עם פלאגינים, פלאגין של הכשפויות The Last Airbender. ב-Last Airbender יש שם כשפויות, יכול להיות חסם צ'י או כשף אש, אוויר, אדמה ומים. ותראו כמו שאתם רואים גם פה סימנתי. ועכשיו אני אלך רגע. כן, עכשיו אני הולך למקדש האש, לכיוון מקדש האש. וכאן זה פירמידה לכל אלה שאוהבים להתגר, יש פה מבוכים ומה כל אלה. שנייה אני אכנס קצת ואני לא רוצה זה מסוכן פה. אז בקיצור זה לכל מי שאוהב מבוכים ומגרים. וכאן היה פרק שאנג והיה איזה עוד לוחם אחד ממלכת האדמה, והלוחם הזה אמר לאנג, הוא רצה להכין אותו לקרב נגד שליט האש, ואז הוא רצה שהוא ייכנס למצב אבטר והוא הכריח אותו, ואז הוא תפס את קטרה, ואז אנג אמר לו שרק בכעס הוא יכול להיכנס למצב אבטר, והתעצבן אליו, הקנרל נפצע וקטרה חזרה בשלום. ואז הם המשיכו בדרכם, סליחה, כאן זה מקדש האש, והנה רשום פה פייר, שבעברית זה אש, וכאן זה בתים כאלה נחמדים, שבט, אז זה אש, אתם יכולים לשפץ אותו לפי. ואני עכשיו אראה לכם שאתם מתחילים, אתם לא תתחילו ישר בסינקסה, אתם תתחילו באיזה מקום קטן כזה בצד, אבל אני אראה לכם איך אתם יוצאים ממנו ומשם תגיעו לבסינקסה. נעשה פקודה כי חוזרים. הנה, כאן אתם תתחילו במקום עם דברים צהובים כאלה ואדומים, והנה אתם תתחילו פה בכיתה
אני זוכר כי אני התחלתי פה. הנה כאן תתחילו, ישר תעברו לגיים מוד על מצב תחרותיב ותלכו לכיוון הזה, תעופו לכאן עד שתראו ספרייה ענקית, ועכשיו אני אסביר עליה. תלכו ליד עצים ככה, תראו ספרייה. הנה ספרייה, זה הספרייה שאני מתכוון ספרייה, זה מגדל גבוה כזה. ועכשיו רגע תראו, הנה כאן טוב ניסתה לחלץ את אנג לא, היא תפסה את המגדל כדי שלא ייפול, ואנג, קטרה וסוקה נתקעו פה, וכאן הם גילו שליקוי החמה יהיה בעוד 6 שבועות. אתם יכולים לספור יום, לילה, 1, 2, 3, 5, 6 שבועות, וכאן תפס אותם תקציב גדול כזה, והם נלחמו, ובסוף הם יצאו מפה, ואפה נחטף פה בדיוק. והנה, רגע אני רק אראה איך הציפור הזאת נראית, ציפור מודים, וזה בדיוק נראה אותו שלב, וכל ההוא כבר הוא מעצבן, הוא מתקרב אליי. טוב, אז רגע, ועכשיו אני אסביר לכם, אתם תעמדו על הקצה של הספרייה ותמשיכו לצד הזה ישר עד תראו כזה צמחה, ואז תראו כבר את החומה של באסינג סי, ואז הגעתם לבאסינג סי, וכאן תתחילו, בגלל שמכאן אתם יכולים לכוון לכל מקום שאתם רוצים, ולדעתי זו מפה גדולה, ותשאירו לייקים ותגובות. תודה. אז ביי.